שלפתי לך קלף, אביר, זה... תתחיל לרוץ, ילד. תכיר את הפותחות בקלפים? אתה יודע שאני בתור תחביב עוקב אחרי אנשים כאלה בפייסבוק. בפייסבוק? בפייסבוק? אפשר לעקוב בפייסבוק? בטח. אי אפשר לעקוב בפייסבוק. בטח שכן. זה פולו ולא פרנד. לא, אין דבר כזה, מה זה? בוא נתערב. אני לא רוצה להתערב. כי אתה לא בטוח במה שאתה אומר. אני רוצה להביע דעתי בלי להתערב. אתה יכול לעשות פולו. תשמע, יכול מאוד להיות שאתה צודק. אני בוודאות צודק. אז מה ההבדל בין אינסטגרם שבאינסטגרם אתה רק יכול לעקוב ולא להיות חבר. כן, יש, קיים. בוודאי. זרוק לי למי אתה רוצה לעקוב. מנור חסן, שחקן עבר, נהדר. הוא ממש ישן, אין לו פייסבוק. אין לו פייסבוק? יש איזה חסן מנור שגר בטירה, בוא נראה. לא, זה חסן מנור. הוא עושה יופי, בלה אתה מדביק אותה בקיר. אני לא אוסיף אותו בתור חבר. למה לא? לא רוצה שיבוץ, לא רוצה רכב, מה איזה רכב? יש אותך יונדאי? שהתפולת פרופיל שלו זה עם אוטו. לא שלי גם הרכב, של בן דודה שלי.